לקחתי את הזמן עם הפרטים שלו, השקית עם הטייקווי. איזה שקית של טייקווי? זאת שמצאתי באוטו שלו, במושב אחורי. אתה היית באוטו של בן קלוגר? עקב לו חוב לקפה ג'יין, ואז לקחת לו את המפתחות ונכנסתי לו. תומי, למה שעמם אותם בכל הפרטים? זה בסדר, תומי. תשעמם אותנו. ניקי הייתה אמורה להזהיר אותי כשבן מתקרב, אבל היא לא עשתה את זה. ואז בן נסע כשאני הייתי במושב אחורי. כל זה קרה מאחורי הגב שלנו בלי שאנחנו יודעים? ואז שמעתי אותם מדבר עם איזה אישה בטלפון שמה שהיא תבוא על אופנוע, לקחת ממנו את המעטפה. זאת בטח האופנוענית מהגב. זאת עם הקסדה הצהובה. ניקי, זה ממש חוסר אחריות. זה לא אמור להסתיים ככה, זה אמור להיות... מה זה חשוב עכשיו? העיקר שאני מצא לי את הפתק. אני, הילד הכי קטן במשפחה, זה שכולם מתעלמים ממנו ומזלזלים בו ושאף אחד לא סופר אותו. ‫הביא לכם גם את הכתובת ‫וגם את השם של הפושע. ‫דבר שאתם לא הצלחתם לעשות. ‫אז מה אתם אומרים? ‫אני בפנים או לא? ‫אז כסוכנים בארגון אקו, ‫אתם יכולים פשוט להוציא את תעודות שלכם ‫ולהגיד, היי, אני נוח מאקו ואתה עצור? ‫יש לך זכות לשמור על השתיקה ‫ולעורך דין ולתת לי מהחטיף המגרה הזה. אבל אם לענות לך באמת, כן, אנחנו יכולים לעצור אנשים. אז מה עכשיו? אנחנו חייבים להבין את התמונה הכוללת. הבלוברד הופכת אוויר למים. אבל איך זה קשור לייבוש של האגר? אגב, מים, חטיף הזה עשה אותי נורא צמא, אז אני הולך לשתות מים. רגע. נראה לי שהבנתי. זוכרים שפתחו קולנוע חדש מול הבית שלנו? כן. ואז חילקו לנו מלא מלא פופקורן בחינם, כדי שנהיה ממש צמאים, וכשבאנו לקנות שתייה, הכל היה מאוד יקר. אבל אז לא הייתה ברירה. גודמן מייבש את אגם שלמה ואת כל מאגרי המים החלופיים, רק כדי שאחר כך הוא יוכל למכור מכונה שמייצרת מים בכמויות מטורפות של כסף. גאוני. עבודה טובה. תודה רבה, זאת הייתה עבודת צוות. השלב הבא זה ללכת לחקור את גודמן. לא, חכו, אסור לאסוף אתכם כל כך מוקדם. אני אטפל בגודמן, אתם תחפשו את השותף שלו. אנחנו נהיה בקשר. טוב, אז אריק יטפל בגודמן ואנחנו... כן, שמענו. דרך אגב, יש לנו מסוק למבצע הזה, או את הקטע הזה שאתה קופץ עם חבל דרך הלאה? יואו, אני רוצה לעשות את זה! אני פחות. איזה מסוק, איזה חבל. תפסיקו, נו באמת, אנחנו מאתרים אותו דרך הנייד שלו. לפחות יש כאילו אופנוע שלג. אנחנו באמצע הקיץ, טומי. אתם רואים יותר מדי סרטים. בן לוגר. בואו נראה איפה. כנראה שהנייד שלו כבוי כרגע. אז אני אשים לו התראה שתודיע לנו מתי הטלפון שלו ידלק. אתם יכולים ללכת, זה ייקח קצת זמן. זה ייקח קצת זמן, תעשה לי טובה. סתם רוצים שנלך כדי שהם יכולים לצאת את כל הגאדג'טים המגניבים שלהם. אתה חושב? כן. בטח. היי. הכל בסדר? כן, רק רציתי להגיד לכם שאני הולכת לישון. ביי, חמודים. ביי. ביי ביי. כן, ואני הולך למתנ"ס, כי אני מאחר לאודישן שלי. אני קבעתי עם סופי. ביי ביי, חמודים.